שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את הפתיחה לפואמה הגדולה בעיר ההרגה של חיים נחמן ביאליק, שלא רק אחד מהשירים הגדולים של ביאליק ושל השירה העברית בכלל, אלא הוא שיר המחאה הציבורי היחיד אולי שנכתב בעברית, שהצליח ממש לחולל מעשה. כידוע, ביאליק האשים בו את היהודים שלא התגוננו מספיק מפני הפורעים, ולאחר שהשיר פורסם ותורגם ליידיש ולרוסית, היהודים התחילו להתארגן, ובפרעות הבאות הם כבר ממש הצליחו להדוף את הפורעים, בין היתר באמת הודות לתעודה הגדולה שהשיר גרם בקרב הקהילה היהודית. אני אקרא את הפתיחה. קום לך לך אל עיר ההרגה, ובאת אל החצרות, ובעיניך תראה ובידיך תמשש על הגדרות, ועל העצים ועל האבנים, ועל גבי טיח הכתלים, את הדם הקרוש ואת המוח הנקשה של החללים. ובאת משם אל החרבות ופסחת על הפרצים, ועברת על הכתלים הנקובים ועל התנורים הניתצים, במקום העמיק קרקר המפץ, הרחיב וגדיל החורים, מחשוף האבן השחורה וערות הלבנה השרופה, והם נראים כפיות פתוחים של פצעים אנושים ושחורים, אשר אין להם תקנה עוד ולא תהי להם תרופה, וטבעו רגליך בנוצות והתנגפו על טילי טילים של שברי שברים ורסיסי רסיסים ותבוסת ספרים וגבילים. כליון עמל לא אנוש ופרי משנה עבודת פרך, ולא תעמוד על הארץ ועברת משם הדרך. ולבלבו השיטים לנגדך וזלפו באבך פסמים, וציציהן חצים נוצות וריחן כריח דמים. ועל אבך ועל חמתך תביא קטרטן הזרה, את עדנת האביב בלבבך ולא תהי לך לזרה. וברבבות חיצי זהב יפלח השמש כבדך, ושבע קרניים מכל רסיס שכוכית תשמח נעליתך, כי קרא אדוני לאביב ולטבח גם יחד. השמש זרחה, השיטה פרחה והשוחט שחת. וברחת ובאת אל החצר וחצר גל בו, על הגל הזה נערפו שניים יהודי וחל בו, קרדום אחד ערפם ולשפה אחת הוטלו, ובערב דם שניהם יחטטו חזירים והתגוללו. מחר ירד גשם וסחפו אל אחד נחלי הבתות, ולא יצעק עוד אדם מן השפחים והשפטות, כי בדהום רבה יובד או ישק נעצוץ לרוויה, והכל יהיה כעין, והכל ישוב כלא היה.